מה קורה? זה שומעות כאן שם ואנחנו בעוד פרק של שם. אוקיי. בפרק הזה אנחנו רוצים לעשות דבר אחד קצת שונה. כן. לעמוד שם. עכשיו, זה לא מאוד גדולה. כי זה בסך הכל מראה. תראו. נשים את זה. אותו הדבר. מה? צהוב. זה לא רואה. השירים הם יותר חזק. השירים. הם יותר חזק. בואו נראה את זה יפה. עכשיו, נשים את זה בתיבה הזאת. זה העץ הראשונים שלנו. אני כבר מתגעגע. ואנחנו שמורים מקום לזה וזה. וכן, שמורים מקום לשלושת האלה. אם נתה אנחנו גם נשאר כאן. אבל תמונה נשים כאן. כי אנחנו הולכים לתלות אותה בכניסה הזאת של הבית. כן, הרבה יותר יפה. הבית נראה כך הרבה יותר יפה. לא לבוא. אני לא רוצה את התמונה הזאת פה. שים אותה. שים אותה פה, זה הרבה יותר יפה. כן, בתוך הבית. לא התקדמתי בכלל מהבית. אין לי מה זה עובד. כאילו, יש לנו לעשות את הטמפל, אבל... אולי אני אנסה לעשות היום את הטמפל. אבל אני איפה. צ'אצ'ה. כן. טוב, אני אחזור לכם. לא. אני אחזור לכם כשאני אגיע לטמפל. דרך הרזר מרשית. כן, זומבי. ואנחנו הולכים עכשיו להשתמש בו. אני אומר לכם, לא נפלטת. אוקיי, אנחנו הולכים למות. אנחנו מאוד הולכים למות. כן, כן, אני למות. מה שלא יכול להצליח ככה? הרסתי לו יד. אוקיי, הוא מת, הוא מת, הוא מת, הוא מת. לא, לא, לא. אוקיי, חצי לב, אוקיי. שט, שט. חברים, אני לא יכול להמשיך, אני מצטער, זה לא נותן לי ללחם לדו. עוד פעם, זה לא מביא לי את הבן אדם הזה, כן, שבעזרתו אני נלחם, עוד פעם, וזה מעצבן אותי, לא נורא, מתקדם. Thank you.
אותך, אני אקח אותך. כן, אני יודעת מי אני צריך. אותך. טוב, אני לא... אולי אתה תהיה יעיל. כן, אתה תהיה טוב. שיש דמג'. זה הולך 5 גולד שיש דמג'. וואו. מה אתה עושה פה בחוץ? תודה, את הבית, אין בעיה. טוב, זה פרק קצר. מה היא עושה? מדברת. ברור. לא. כן, כן, הבאתי את הפרקות. שהיא בעצם לא עושה הרבה. שעשרה דמות שלו, מה אתה עושה? ניסיתי, כמעט הצלחתי, כזה קרוב הייתי ו... בסה כי תראו, זה 26, אבל זה לאט, זה יותר מהר יש לזה יותר דברים ש... יש לזה בסך הכל ספיד יותר כן, זה כל הפרק ננסה למשוך את הפרק כי הוא קצת קצר כן, שמנו דברים טוב אני אעשה עם זה את הכל אני אעשה את הפרץ המון של עוד טבע כן, זה קצת קצת מלא אנחנו תשיכו את זה אחר כך אוקיי, יש לנו מלא אנחנו הולכים לעשות משהו מאוד מעצבן בעולם בוא נתקור מי שונא את הבסל איפה? איפה אתה ארנבי? ארנבי נבי? ארנבי נבי? או הוא כבר התחיל תמות איפה הוא אבל? נו... נו... אוקיי, הוא מעל הבית. השיטה. הנה אתה. תמות, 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 תמות. שיט, מה זה? יש לי רק חצי לב. רגע, רגע. פו, פו. אוי ווי. אני בצלח. תמות. נלך תמות. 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 תמות בוס מעצבן אתה בוס שאני הכי שונא בטרר אתה הסיבה שאני לא אוהב טרר יותר ממיינגרפט אתה מרושע אתה מרושע אתה יש כבר שתיים כמו לא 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 אני לא מוכן לביצים גדולות אני לא מוכן לביצים גדולות יש כבר שתיים כמו חוי מעצבן זה סבל מה אתה עושה? למה להרוג את הטוב בעולם הזה? אוי נו, בסה. בסה, להרים את הכל בעולם. זה מה שאני אצבן בו. לא אחרי שאתה מת, הוא עדיין נשאר. והוא מזמן את העולם שלך במלא בוסים כאלה מעצבנים. טוב, אני שנייה חוזר לכם. אני חושב שיהיה לנו קצת יותר כיף עכשיו. בואי הנה מעצבן אחד בואי הנה איפה אתה מה זה הבוס נעלם? איפה הוא? איפה אתה? נעלם, חוק הסחקן נעלם לי אתה שנייה אני אחזור לכם? אוקיי בואי נראה לכם כמה ניסיון את הבוס הזה נזמן ממנו כמה, כי זה סוג של מיניבוס כזה אוקיי איפה אתם? בורנה תמות תמות תמות
תמות. תמות. תמות כבר, בוס. כמה? אולי קצת יותר מדי. שט. אוי לא. אני לא נראה לי עשית את זה חכם במיוחד. תמות. תראו כבר, שיט, גם יש קטנים. גם יש קטנים, תראו כמה זה חזק. כן, סליחה שעצרתי את הפרק בביטומיות, זה היה צפירה ליום הזיכרון לחללי צה"ל. עכשיו, אני כמעט מת פה, ותראו כמה זה מעצבן. הוא הולך להתפשט לי בעולם לנצח. אוקיי, וואו וואו וואו, לא, לא, אל תיכנסו לי לבית. תטילו ביצים כמה שאתם רוצים מחוץ לבית, בבית אתם לא נכנסים. אני הולך לצאת מפה ולתקוף אותם בהפתעה. אוקיי. תמו אותו. כן, רציתי לדבר איתכם על יום הזיכרון לחללי צה"ל ולעשות כאילו יום הזיכרון לחללי. כאילו כל הפעמים שאני מתתי. כן, בדיחה גרועה. אוי נו. מה זה, עדיין יש להם חיים. זה הרבה. לא, תפסיקו להרביץ לי. מה זה, הם מורידים הרבה יחסית אפילו. לא, לא עוד כמוכם. בבקשה, תמותו עכשיו. שונא את הבוס הזה, ולמה זימנתי יותר מאחד כמוהו? אחד כבר הייתי הורג. או, הנה, אחד מת. בוא נראה אם הוא שווה את זה בכלל. מה הוא הביא לי? הוא הביא הרבה דברים. רגע, רגע, מה? מה היה פה? שאני... זה? אוקיי, שיקוי אחד. זה הכל? זה מה שאתה מביא לי? הוא הביא לי גולד קוין, גולד קוין. תמות. עוד אחד. עוד אחד מת. תמות. תמות. אתה יכול למות עכשיו. אין לנו עוד הרבה זמן לפרק. אנחנו בזבזנו יותר מזה זמן. תמות עכשיו. אני רוצה להרוג אותך ואני מסיים את הפרק. תמות. תודה לאל. חיים אני. הוא מביא את זה. תמות ארנב! רגע, בוא נראה איפה יש. לא שאני רואה. טוב, אז זה הכל היה לפרק. כן, זה טיפה מסנבר אותי. עכשיו אנחנו... תגידו לי איך אתם אוהבים אותי יותר, איך אני נראה יותר טוב, יותר יותר טוב. ככה? או... שנייה אחת. ככה. זה גם ספק כזה של... מאחוריי. אנחנו נתראה בפרק הבא, אז יאללה ביי. סליחה? אז יאללה צ'יי.